חג השבועות, כתבה ויקי זקן. חג השבועות, חג לפירות, חג השבועות, חג לשדות. בתנה אניח, כל פרי מובחר, ואצא אל העיר, את הלך בכיכר, עם כל פרי מתוק, אשכח את המר. ארצי שופעת, בפירות מובחרים, היום נחגוג לה, עם שירים, את חג הביקורים. נשמח מכל אורה בחג מתן תורה. הארץ הזאת, ארץ זבת חלב ודבש, מנשירה ומצמיחה הכל מחדש. מי שברך את האדמה בכל השנה, מי שזרה בשקט, בלי נגינה, בחג הקציר, קוצר, ברינה. ארץ ישראל, ארץ חיטה ושעורה, וגפן ותאנה ורימון, ארץ בית שמן ודבש. אצא לי עם שיר בחג הקציר, ארקוד עם ארצי, אשמח מכל אורה בחג מתן תורה.